שגמר לנו סוללה, כי אנחנו צריכים חשמל כדי לצלם. תני לי רגע לצלם את צ'וצ'ו החמוד שלנו. אתם יודעים שאתם צריכים ללכת לישון, שיהיה לכם כוח מחר לטייל. אתה רוצה לעשות מחר טיול עם דודו? גם עם יונתן ודורון ולילך. זה לא עם אבא. בטח שעם אבא. לא נכון. בטח שעם אבא שובב קטן. אוי, הנה זה נועם. טוב, יאללה, לא. זה גם רוני? רוני, אני זז מכם בכוונה, כדי שנוכל לראות אתכם. נועם, בוקר טוב, בוקר טוב. לא, לך אתה תהיה ליד הספה הלבנה, שיהיה לי אור לצלם אותך. אם החליטה שאנחנו בחושך מצרים במערה היום. רוני, אל תסתיר את נועם. תרקוד! נגמר השיר, הגענו לשיר. השיר הבא! שמעתם את... איזה צחוק, שמעתם? איזה צחוק, שמעתם? רגע, יש את איזה צחוק, שמעתם? לא. רגע, בוא נעשה איזה צחוק. אז נעשה רק את זה. אמא, איפה שצריך? שיר מספר אחד! שיר מספר אחד! דרדסים, אתם יודעים שיש עוד בלילה? לא תקום בבוקר לטיול. רבא, אני. זה המקום שלי ואני לא זז המקום. אבא, אתה מצלם אותי. רוני. רוני? את צריכה להיות מאחורה וקוקי מקדימה. אי אפשר שאת תהיי מקדימה. אז אני מקדימה. הוא צ'וצ'ו קטן. אז עכשיו אני מקדימה. מצוין. ואני אזוז קצת אחורה שלי. תעשו ים מפרשים סירה. לא, 3, 4 ים מפרשים סירה. תדליקי קצת אור פה. ים מפרשים סירה. ים מפרשים קרב מלחמה. ים מפרשים ורוני מלחמה. והנה טיפשול הבא.